DLC השיקה את סדרת מסכי הגיימינג אגון בשנת 2016. מאז היא הספיקה לגרוף לא מעט פרסים על מסכי הפרימיום שבסדרה, ובנוסף היא גם מקבלת המון ביקורות טובות מסוקרים רבים ברחבי העולם. החברה שלחה לי את המסך מדגם AG272FCX, המציע כמעט את כל מה שגיימר צריך במסך גיימינג. עיצוב מרשים במיוחד עם סטנד ארגונומי מתכוונן, קצב רענון של 144 הרץ, זמן תגובה של 4 מיליסקנד, תמיכה בטכנולוגיית פריסינג של AMD המספקת חוויית משחק חלקה יותר, אך ממנה תוכלו ליהנות רק אם במחשב שלכם מותקן כרטיס מסך מבית AMD, וטכנולוגיית פליקר פרי המעלימה את האיבובים המטרידים שיש בחלק מהמסכים, ומקלה על העיניים בעיקר במקרים שבהם המשתמש נמצא בחדר חשוך ומבלה שעות רבות מול המסך. שני נתונים שקצת הדאיגו אותי עוד לפני שהוצאתי את המסך מהאריזה הם הרזולוציה והפאנל של המסך. המסך מגיע עם רזולוציית Full HD שלטעמי קצת נמוכה למסך בגודל 27 אינץ' ופאנל MVA שהוא טוב לגיימינג אך הוא לא מצטיין במיוחד בזוויות צפייה רחבות והוא גם לא מציג צבעים עשירים כמו פאנל ה-IPS למשל. אך יחד עם זאת יש לו רמת שחורים מעולה וקונטרסט גבוה. העיצוב של המסך הוא מאוד עתידני, חדשני או איך שלא תקראו לזה, אבל הוא בהחלט מרשים וניתן מקילומטרים להבחין שמדובר כאן במסך גיימינג. שלושת הצדדים שלו הם חסרי מסגרת, מה שנותן תחושה של שקיעה והתמקדות בכל המתרחש על המסך, ומעניק חוויית צפייה ומשחק יוצאו דופן. במסגרת התחתונה של המסך יש את הלוגו של אגון, כאשר מצדדיו יש תאורה אדומה, כחולה או ירוקה לפי בחירתכם, שגם את עוצמת הארה שלה ניתן לכוון, ואין ספק שהתאורה הזו תורמת רבות לעיצוב של המסך. דרך אגב, אני באופן אישי אוהב יותר את התאורה בצבע אדום. את הקונספט של הקהירות אני פחות אוהב ולא ממש מתחבר אליו, אבל זה כבר עניין של העדפה אישית. אני מניח שבהמשך אני עוד אתרגל לזה. העיצוב של גב המסך נראה מרשים למדי והוא ללא ספק אומר שמדובר כאן במסך גיימינג ולא בעוד מסך ביתי או משרדי שמגיע עם עיצוב חלק ונקי. אני באופן אישי מאוד אוהב את העיצוב הזה שמגיע בתוספת תאורת ה-RGB ולפי דעתי גם רוב הגיימרים שביניכם יאהבו את זה. בגב המסך ישנו גם מתלה לאוזניות שאני באופן אישי לא חושב שישתמש בו מפני שזה קצת מפריע להתרכז במסך כשהאוזניות קרות שם בצד. אבל אני יודע שחלקכם כן אוהבים את הרעיון הזה וגם ראיתי לא מעט גיימרים ששמים שם את האוזניות באופן קבוע. בואו נדבר קצת על הסטנד של המסך. המסך מגיע עם סטנד ארגונומי המאפשר להזיז את המסך לצדדים, למעלה ולמטה, ובנוסף מאפשר להגביה או להנמיך את המסך כך שיש בפניכם את כל האפשרויות למקם אותו בצורה הנוחה ביותר עבורכם. הסטנד מגיע עם שלוש רגליות מתחתיות המרגישות מסיביות מאוד, אך יחד עם זאת הן מעוצבות בצורה עדינה שנראית טוב בעין. דרך אגב, הרגליות של הסטנד תופסות לא מעט שטח על השולחן העבודה, אז קחו זאת בחשבון. אז סוף סוף הגענו למפרט הטכני של המסך. המסך מגיע עם פאנל MVA בגודל 27 אינץ', רזולוציה של Full HD 1920x1080 ביחס גובה רוחב של 16:9, שאני באופן אישי מעדיף יותר את היחס הזה ממסכים המגיעים עם יחס של 21:9. קצב הרענון של המסך הוא 144 הרץ, זמן התגובה הוא 4 מיליסקנד, והוא תומך בטכנולוגיית פריסינג של AMD אשר מונעת את הקרעים והגמגומים שנוצרים בתמונה בזמן תנועה מהירה במשחקים. כמו שאמרתי בתחילת הסקירה, מהפריסינג תוכלו ליהנות רק אם יש לכם כרטיס מסך מבית AMD. בחלקו האחורי של המסך יש לנו את החיבורים הבאים: שתי כניסות וידאו מסוג HDMI 2.0, כניסת וידאו מסוג DisplayPort 1.2, שדרך אגב שתיהן מעבירות גם תמונה וגם שמע. כניסת VGA לאלו מכם שעדיין לא שדרגו את כרטיס המסך במחשב, חיבורי אודיו, חיבור מיני USB לשלט, וחיבור לחשמל או יותר נכון לשנאי שמגיע עם המסך. בנוסף לכל אלו יש גם חיבור לאוזניות ומיקרופון, שני חיבורי USB 3.0, ואפילו חיבור USB לטעינת הסמארטפון. בואו נעבור על הפונקציות השונות שהמסך מציע. לחיצה על הג'ויסטיק שבתחתית המסך תציג לנו את התפריט הראשי אשר מכיל מגוון רחב של אפשרויות מתקדמות. דרך התפריט ניתן לשנות את הגדרות הקונטרסט, הבהירות ולהעביר בין מצבי התצוגה השונים. בנוסף ניתן לשלוט על הגדרות הצבע של המסך, להתאים את הגדרות התצוגה לסוגי המשחקים השונים שבהם אתם משחקים כמו משחקי ריות, משחקי מרוצים או הגדרות מותאמות אישית שאותן אתם תגדירו לפי העדפה האישית שלכם. בתפריט המסך ישנה גם אפשרות שבאמצעותה ניתן להפחית את עוצמת האור הכחול אשר נפלט מהמסך ונחשב למזיק. כך תוכלו להקל על העיניים שלכם במצבים שבהם אתם עובדים שעות רבות מול המסך. דרך אגב, אם לא נוח לכם לעבוד עם הג'ויסטיק אשר נמצא בתחתית המסך, תוכלו לחבר את השלט שמגיע בקופסה של המסך, אבל אני באופן אישי לא אהבתי אותו. גם מפני שהוא מתחבר למסך באמצעות כבל ולדעתי זה הורס את העיצוב האסתטיות של המסך, וגם מפני שאני לא משנה את הגדרות המסך לעתים קרובות, אז מבחינתי הוא לא נחוץ. אבל אם השלט היה אלחוטי, אז כנראה שכן הייתי משתמש בו. בקופסה של המסך מגיע גם דיסק המכיל את הדרייבר שלו.
בהתחלה לא חשבתי להתקין אותו, עד ששמתי לב שמערכת ההפעלה זיהתה אותו במנהל ההתקנים כמסך גנרי, ולאחר שהתקנתי את הדרייבר, היא זיהתה אותו בצורה תקינה, והציגה גם את הדגם שלו. אז אם קניתם מסך וקיבלתם באריזה שלו דיסק עם דרייבר, אני ממליץ לכם בחום להתקין אותו, כדי שתוכלו ליהנות מכל האפשרויות שהמסך מציע. בחלקו האחורי של המסך יש זוג רמקולים סטריאופונים בעוצמה של 3 וואט כפול 2, ואני באופן אישי לא ממליץ לכם לבנות עליהם. רוצים לשמוע מוזיקה או ליהנות מחוויית משחק טובה? חברו רמקולים איכותיים או שתשתמשו באוזניות טובות. טוב, אז לאחר שדיברתי על העיצוב והנתונים הטכניים, הגיע הזמן לומר מה דעתי על איכות התמונה של המסך. אז קודם כל צפיתי במספר סרטונים באיכות גבוהה כדי לבדוק את רמת החדות והצבעים של המסך, ואני חייב לציין שהוא מציג תמונה חדה ועשירה מאוד בצבעים. בנוסף, מה שעוד יותר תרם לחוויה הזאת היא העובדה שאין למסך כמעט מסגרת חוץ מבחלק התחתון, וזה מה שגרם לי לשקוע לתוך המסך וליהנות מכל רגע. לאחר מכן שיחקתי במספר משחקים כמו פורטנייט, פאבג'י, GTA ועוד, ואני חייב לציין שנהניתי מחוויית משחק חלקה ורציפה. ובנוסף גם הרגשתי שיפור באיכות התמונה כאשר עברתי בין מצבי המשחק השונים שנמצאים בתפריט, בהתאם למשחק שבו שיחקתי. לסיכום, התרשמתי מאוד מהעיצוב של המסך, מהצדדים חסרי המסגרת, ומהתאורה האחורית שנותנת אווירת משחק נהדרת במיוחד כאשר החדר חשוך. את הסטנד ניתן לכוון בקלות לכל כיוון או גובה שתרצו, וזה דבר שמאוד חשוב שיהיה במסך במיוחד בשנת 2018. דרך אגב, ראיתי גם מסכי גיימינג שלא ניתן להגביה או להנמיך אותם, וזה עצוב לדעתי. האפשרויות המתקדמות שיש בתפריט של המסך הן מאוד שימושיות ויעילות, ואין ספק שצריך אותם במסך גיימינג. אני ארחיב ואומר שלפי דעתי גם אין שם איזושהי אפשרות שהיא מיותרת. פחות אהבתי את העובדה שהמסך קעור וגם שהוא מגיע עם רזולוציית Full HD, שמבחינתי זה לא מספיק למסך בגודל של 27 אינץ'. בשורה התחתונה אהבתי את החדות, הצבעים ואיכות התמונה שהמסך מספק, ואין ספק שזה פשוט כיף לעבוד, לצפות בסרטונים ולשחק במשחקים עם המסך הזה.